יצרנים, יצואנים, השקעתם הון בפיתוח מוצרים ייחודיים, בטכנולוגיה מתקדמת ובכוח אדם מובחר. עשיתם הכל כדי להצליח בשווקים הבינלאומיים, אבל האם אתם באמת מנצלים את מלוא הפוטנציאל שלכם? ייתכן שאתם מפספסים המון עסקאות. למה? כי אין לכם תעודת חלל. המפתח שמאפשר לכם גישה לעוד עשרות מיליוני לקוחות. היצרנים הגדולים בישראל כבר הבינו זאת ועשו תעודת חלל. שוק החלל העולמי מוערך ביותר מ$2 טריליון, עם למעלה מ-1.8 מיליארד צרכנים. באירופה ובארצות הברית בלבד ישנם עשרות מיליוני צרכנים מוסלמים המחפשים מוצרים מוסמכי חלל, וגם לקוחות B2B דורשים מספקיהם להיות מוסמכים כדי לעמוד בדרישות השוק והרגולציה. אנחנו, חלל ישראל, הנציגות הישראלית היחידה להסמכת חלל מוכרת בינלאומית. אנו מפשטים עבורכם את התהליך, מלווים אתכם בעברית ועובדים עם גופי החלל הגדולים בעולם. החברות המובילות בישראל כבר בחרו בנו. צרו קשר עוד היום, בדקו את ההתאמה שלכם לקבלת הסמכה ותנו לנו לעזור לכם לצמוח.